ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לעוד תוכנית של צ'פרדי, תוכנית שנייה וגם שבוע 72 להתקוממות המוצדקת והלגיטימית של הפלסטינאים נגד הכיבוש המשחית של הזמר, זמר לך, של הקוקוריקו, ונעבור למשחק. זמר, זמר לך, שלום למתחרה שלנו. הנה אני חייב לומר שלום, אני לא רוצה שלום ולא תכריחי אותי לתמוך בשלום. אז אני שוב אומרת, בגלל אנשים כמוך, העם איבד את התקווה של הזמר, זמר לך, אני בז לך ולכל מה שאתה מייצג. תסתכלי. נתחיל בקטגוריה הנבחרת, והיא מלחמות ישראל. אגב, מלחמות שאנחנו אשמים בהם, ונועדו להשפיל את הפלאחים הערבים התמימים שבאו להתיישב כאן, ואנחנו מתחילים. הסתיימי בתשאלי. זה הזמן שנמשכה מלחמת ששת הימים. מה השאלה, מר שמיר? למה לא מפציצים את סוריה? לא נכון, אתה חייב לקופה 100 שקלים. בסדר, טוב, אני אפנה לשר האוצר ארליך שישלם לך. כרגיל, אתה נמצא בעולם המחר, אין לך של הקוקוריקו ושל הזמר, זמר לך. וממשיכים, התשובה היא, זו המלחמה שפרצה ביום כיפור, והשאלה היא... למה לא מפציצים שוב את סוריה? לא נכון, ואתה חייב לקופה 200 שקלים, וגם חייב להפסיק עם הקיבעור המחשבתי, שרק על ידי הצצת תומות תועדות וליברליות, כמו סוריה, נביא לאזור את הזמר, זמר לך של הקופה. בלנית ביצור. ממשיכים. זה המבצע שהביא לשחרור בני ערובה הישראלים מאנטבה. מה השאלה, מר שמיר? טוב, טוב. טוב, זה קל, השאלה היא מתי גומרים סופית את סוריה? לא, לא, ולא, גורם איש! מתי מחסלים סופית את סוריה? אלוהים אדירים, אני מתפרקת מהזמר, זמר לך, מתי משמידים את סוריה? משמידים אותה. אתה הורס לי את כל הקוקוריקו והסלפן בגלל אנשים כמוך, אני לפעמים חושבת שטעינו כשגרשנו מפה את האנגלים, מר שמיר! מה, גרשו את האנגלים? מתי? מה צריך? אפשר סוף סוף לצאת מהמחתרת ולחגוג? ולשמוח. איך? וריקודים ושירים מהדור הזמר, זמר לך? לא, בלהפציץ את סוריה. אני מתפרקת. תודה רבה לכולכם, נתראה בשבוע הבא עם האורח, אני לא יודעת מי יהיה. אתה הגזמת. מה אתה עושים? דבר על סוריה ולהפציץ. לא, אני מקשיב לך בכלל. זמר, זמר לך. של הקוקו, ריקו. זמר, זמר לך. של הקוקו, קוקו. תקשיב לו מהפטר. ועכשיו...